די, הגיע הזמן שמישהו ידבר על זה כבר. היום מסיימים קורס איפור קבוע, חודש אחרי, כל אחת חושבת שהיא יכולה להתחיל ללמד. מה קורה? אתן חושבות רק על הכסף שלכן. למה? הלקוחות והתלמידות שלכן יעשו נזקים, ייצרו עבודות לא טובות, והגלגל חוזר על עצמו במקום להתקדם ולהתפתח. אני התחלתי ללמד רק אחרי 3 שנים שהייתי בתחום, וגם אז אני דאגתי לעבור הכשרה מיוחדת למדריכות. יכולה להיות לך עבודה יפה, אבל בשביל ללמד את צריכה לצבור ניסיון, לצבור ותק, לצבור הכשרות, לצבור ידע שצוברים רק מניסיון. אני לא אומרת את כל זה כי אני דואגת לתחרות או כי אני דואגת למישהו עוד שיעקוף אותי, ממש לא. אני דואגת לדור העתיד של האיפור הקבוע. אני רוצה שהתחום הזה יעלה רמה, כי התחום הזה רק מתפתח עם השנים. אבל זה לא יקרה אם אתן מתחילות ללמד מתי שבא לכן. תחשבו שזה אותו דבר כמו קעקועים, למי שלא מבין את העניין. תחשבו שעכשיו מקעקע, סיים קורס, בחודש אחרי מתחיל ללמד. זה נראה לכן הגיוני? זה תחום עם כל כך הרבה אחריות. איפור קבוע אומנם נראה אחרת, והטכניקה היא שונה, אבל זה אותו דבר כמו קעקוע. אנחנו חודרות לגוף של בן אדם, לאור של בן אדם, לאור חי. זה מתבצע עם מכונה ומחט. הגיע הזמן שמישהו יגיד את זה, ואם מישהי נפגעת, אז אני אומרת את האמת. וזה הכל. שיהיה לכולנו בהצלחה. מה הקשר בהצלחה?